בסייעתא דשמיא אנחנו מתחילים לדבר היום על פורים. קודם כל, יום פורים, תדעו שהוא יום גדול מאוד מאוד. חז"ל כבר כותבים כולם, דורשים, כל הפושט יד נותנים לו, אפילו גוי. כל הפושט יד. בבא סאלי היו באים אליו גויים, ערבים, לבקש צדקה, הוא היה נותן גם להם. הוא היה אומר, כל מי שפושט, לא כתוב רק יהודי, רשע, כל מי שמבקש, הוא היה נותן לו. אבל חוץ מזה, כתוב שמגילה, במגילה היא כתובה בלי אות יוד. מגילה בלי אות יוד. גמטריה של המילה מגילה עם הכולל, זה כמניין מזל. שאדם שומע את המגילה בלילה וחוזר ושומע אותה ביום, זה משפיע עליו שפע של מזל טוב, שפע של ברכה גדולה. מסופר שלרב נפתולי מבובוב, הוא היה, בזמן שאביו עוד היה חי, הגאון רב שלמה מבובוב, הם הקימו את כל חסידות בובוב בארצות הברית. הגיע שם איזה אחד שמסר לרשויות המס, שיש כמה גבירים שמעלימים מיסים, והם מלבינים אולי חלק מהכסף דרך המוסדות. ומי שיודע, הרשויות האמריקאיות קשוחות מאוד, וכשהן בודקות זה סכנת נפשות. ומי היה חתום על כל המסמכים? רב נפתולי. הוא לקח עורך דין, והוא אמר, העורך דין, תדחה את המשפט, את התחילת המשפט, לעוד שבועיים. עוד חודשיים. תדחה אותם לחודשיים. אומר לו, אבל מה נעשה? אומר, תדחה את זה לחודשיים. דחו את זה לחודשיים, החליפו את הפקיד הממונה ברשות המיסים האמריקאית, הגיע פקיד חדש, הוא אמר, אני רוצה לנקות את השולחן, להתחיל משהו חדש, ישב, הגיע איתם לאיזה הסכם על סכום קטן, בלי בדיקה, מהרגע הזה והלך מסדרים את הדברים, וירד הכל. שאל אותו, מה זה? למה ביקשת דחייה לחודשיים? הוא אומר, זה היה ראש חודש אדר. רציתי שיעברו לי אדר וניסן. זה פורים ופסח. שתי החודשים האלה הם חודשים של גאולה לישראל. הם חודשים של ישועה. ידעתי שאם אני אקיים את המצוות כמו שצריך, אתפלל בהם כמו שצריך, מה יעשה הקדוש ברוך הוא? ייתן לי את הישועה. לכן ביקשתי לדחות את זה לחודשיים האלה. כמה אדם שמנסה לשמור את עצמו בימים האלה יכול להצליח. אני רוצה להוסיף. יהודי צריך לדעת שביום פורים יש כוח לכל יחיד באופן מיוחד. השפת אמת כותב, איש יהודי היה בשושן הבירה. יהודי, אתם יודעים שאות ה' ואות ח' הן מתחלפות, הן שתיהן אותיות גרוניות. אחריה, דהיינו הן אותיות גרוניות, זה נמצא בגרון. אז כאילו כתוב במקום איש יהודי, איש יחידי. אומר השפת אמת, מה זה איש יחידי? כתוב במדרש, לא היה מאז בריאת העולם יום, וזמן קשה כל כך כמו אותו יום של מרדכי. למה? כל עם ישראל חטאו גם בצלם וגם נהנו מסעודתו של אותו רשע. האבות הקדושים, מספר אליהו הנביא למרדכי, באו לבקש מהקדוש ברוך הוא סליחה בשביל ישראל. לא שמע. הלכה התורה ואמרה, מי ילמד את התורה הקדושה אם עם ישראל ימות? הקדוש ברוך הוא לא קיבל. בשבת אמרה, מי ישמור את השבת? כן, כן. מי ישמור את השבת אם עם ישראל ימותו? הקדוש ברוך הוא לא קיבל. אמר, מסוגלים ליהנות מסעודה שעושים אותה על זה שלא ייבנה בית המקדש. סעודה על זה שנבואת השם לא מתקיימת. אין חילול השם יותר גדול. אמר לו, ישובו בתשובה? הוא אומר לו, גם תשובה לא תועיל. חילול השם, תשובה לא מספקת. רק מיטה. אין כפרה. לא אבות, באו מלאכי השרת, ביקשו מהקדוש ברוך הוא, לא שמע. מרדכי רואה כזה מצב, מה אדם רגיל היה עושה? מרים ידיים. הוא יחיד, אף אחד לא הולך איתו. איש יהודי אומר השפת אמת, איש יחידי היה בשושן הבירה. והוא מקווה להשם, ומתפלל, וקורע בגדיו, וזועק זעקה גדולה ומרה בתפילתו, ומצליח לעשות מהפכה עד סוף כל הדורות. כל החגים יתבטלו כשיבוא המשיח, יום פורים לא יתבטל. יום פורים חודש שלם, לא רק על היום הזה, הוא משפיע על חודש שלם. יהודי יש לו דין עם גוי, משפט עם גוי, שילך בחודש אדר כי היהודי ינצח. חודש שלם של שמחה. מי גרם? איש יהודי. מה זה כוח של יחיד? בגלל זה אדם צריך לדעת שיום פורים לא מעניין אותך מה אחרים עושים. לא מעניין אותך מה קורה עם כל העולם.
כל אחד צריך לדעת שכל קובעך, לא משנה מי, לא יבושו ולא יקלמו לנצח כל החוסים בך. מי שבוטח בהשם, הוא יודע לאן הוא יכול להגיע. זה המתנה שיש לכל אחד ביום פורים. ולכן, כל אחד צריך לתפוס את היום במצוות של פורים, בתפילה של פורים, בשמחה אמיתית, לא עוללות, וכך הוא יצליח לצמוח ולגדול עד אין קץ. רק אני מתחיל, לפני שאני אתחיל את כל מה שאני רוצה לדבר בשיחה, אמר פעם אחד, קראו לו רבי יונה פירסט, הוא היה ראש ישיבה בארצות הברית. הוא סיפר שהיה איזה חוקר גוי שרצה להוכיח שיש גוף שזז בלי מוח. עשה מחקר, הביא צפרדיה ושם את הצפרדיה, וכל הסטודנטים שלו באו לראות ומצלמים את הכל, והם רואים שהצפרדיה בלי מוח והיא זזה. אחד הסטודנטים מתקרב והוא רואה שנשאר חתיכה קטנה מהמוח. הם לא חתכו את כל המוח של הצפרדיה. ולכן הצפרדיה זזה. אז אמר החוקר, השקיע כל כך הרבה מיליונים על המחקר הזה, אמר, טוב, אז רואים דבר אחד, שבשביל לקפוץ ולהשתולל, אפשר גם חתיכת מוח קטן. שמע את הסיפור הזה, רבי יונה פירסט, הוא אמר, אתה יודע מה זה בא ללמד אותנו? שבשביל להשתולל, מספיק מוח קטן. אבל אם קיבלנו מוח גדול, זה לא בשביל להשתולל ולהתעולל. קיבלנו מוח גדול, זה בשביל לעשות מצוות, לנצל את היום הזה, למלות אותו בקדושה, בטהרה, במאור פנים, בחיבה, לחפש איך להתעורר, איך להועיל אחד לשני. ולכן ודאי שאסור לקחת בשום פנים את היום הגדול והקדוש הזה, חס ושלום לכל מיני עוללות או שחוק, אלא לחפש דווקא דברים של שמחה יהודית אמיתית, לחפש את הכוח, איך אפשר להתעלות ולהתרומם. היום אני רוצה, בסייעתא דשמיא, לשאול אתכם שתי קושיות, ויש לנו כמה תירוצים, נראה כמה שנספיק, לתרץ על הקושיה. קושיה ראשונה, מה הקשר שרבנן תקנו לנו מצוות משלוח מנות ומתנות לאביונים ביום פורים? רוצים לתקן את המצוות האלה, תקנו אותם פסח. יש כל כך הרבה הוצאות, כל האוכל חדש, מתחילים את כל המטבח, מרוקנים את הכל, אין כלום. יותר צריך את זה בפסח, שיעשו משלוח מנות ומתנות לאביונים. הלכות קמחא דפסחא לעזור, כתוב בשולחן ערוך בהלכות פסח. מה הקשר לנס פורים? משלוח מנות, מתנות לאביונים. קושיה ראשונה. קושיה שנייה, כולם מכירים את ההלכה שמובאת בשולחן ערוך. חייב איניש לבסומה, עד אלו ידע, בין ארור המן לברוך מרדכי. יש הרבה פירושים, אבל הפירוש הפשוט, שהוא יתבלבל. במקום להגיד ארור המן, מה הוא יגיד? ברוך המן. שואל רב לוי יצחק מברדיצ'ב, אדם עובר את כל יום פורים, מתרומם ממגילה אחת למגילה שנייה, משלוח מנות, מתנות לאביונים, צעודת פורים. עם מה הוא צריך לצאת? מה חזל רוצים שהוא יצא? שיגיד ברוך המן? זה התכלית. להגיד על המן ברוך, ריבונו של עולם. ארור, ארור המן. על המן צריך להגיד את הארור הכי גדול. למה אומרים עליו ברוך המן? מה הקשר? מה התכלית בעניין הזה? זה שתי הקושיות שאני רוצה לעמוד עליהן היום. יש בזה כמה תשובות. נתחיל בתשובה הראשונה. התשובה הראשונה, אם תרצת על הקושיה הראשונה, נראה אם זה גם תרץ הקושיה, אבל הקושיה הראשונה בעיקר. הטעם הפשוט שכולם מביאים, מתי המלאק מגיע לעם ישראל? כשהם ברפידים. רפידים זה מלשון פירוד. כשיש מחלוקת בעם ישראל, מיד יכול לבוא המלאק. קראנו בפרשת זכור, ויזנב בך כל הנחשלים אחריך. יש כמה יהודים שנמצאים מאחורה, שלא דואגים להם, שם מתחיל הבעיות. איפה מגיע המלאק? כשיש כמה יהודים שנמצאים מאחורה. אסור לך להשאיר יהודים מאחורה, אתה צריך לקחת את כולם איתך ביחד. איך אומרת אסתר למרדכי? איך אומר המן לאחשוורוש? הוא אומר, אני מפחד שהקדוש ברוך הוא יעניש אותי. אל תדאג, יש נועם אחד מפוזר ומפורד. הם במחלוקת. ומה אומרת אסתר? אתה רוצה להציל? לך כנוס את כל היהודים. המן צורר היהודים, צרר אותם כולם למקום אחד. אז כל ההצלחה, כל ההצלחה של הגזירה וכל הכוח של המלאק נובע כשעם ישראל מפורדים. למה? כי המלאק זה רע. הוא לא מסוגל לתת טוב לשני. מה התיקון? משלוח מנות ומתנות לאביונים. אמר רב שטיינמן, כשיהודי מאיר פנים לכל אחד, נותן מתנות לאביונים, מביאים אור לשמיים, אור לעולם. זה מביא כזאת שמחה, כזאת ברכה. יום פורי מגיע לקדושה שאין כמוה. אני רוצה לספר לכם, סיפר לי הרב מילר, ממודיעין אלית. תשמעו איזה סיפור מדהים. אמר לי שיש ישיבה גדולה מאוד בירושלים, אני לא יודע אם מותר להזכיר את שם הישיבה. ישיבה מאוד מאוד חשובה בירושלים, שיש שם קבוצה של בחורים מבוגרים שלא מצאו שידוך.
המבוגרים של הישיבה. החליטו קבוצת הבחורים, בחורים רציניים, מתמידים, הם רוצים לנסוע לצפת, שכרו להם איזה מקום לישון, והם רוצים לעשות סיבוב בכל הקברי צדיקים שנמצאים בבית הקברות של צפת. ובאמת עשו סיבוב בכל הבית קברות של צפת, התפללו. הם חזרו בשתיים בלילה מהבית קברות, אחרי חצות, שגמרו את כל התהילים, חוזרים לכיוון של הבית שלהם. אתם יודעים, בחורים צעירים, יורחים ברחוב, מדברים בקול. לא שמו לב שהם מדברים בקול. קבוצת בחורים חוזרים, שתיים בלילה מדברים בקול. הם מורחים ברחוב, איזו אישה מבוגרת יוצאת. אתם לא מתביישים, שקט, אתם מפריעים לנו לישון. מה אתם מדברים בקול? סליחה, סליחה. הלכו. גמרו, חזרו לירושלים. אחד הבחורים שחזר שם לירושלים, הוא תופס את עצמו ואומר, ריבונו של עולם, נסעתי כדי להתפלל שהקדוש ברוך הוא יביא לי זיווג. ומה עשיתי? במקום תפילה, הלכתי ועשיתי גזל שינה. עולה 80 שקל, הלוך חזור לנסוע עד צפת. לקח אוטובוס 982 מירושלים לצפת, הלך לדפוק בבית של אותה אישה זקנה. הוא ידע איזה רחוב הם עברו, דופק. הוא רואה יוצאת אישה זקנה חילונית, גמורה. אמר לעצמי, אני בחור שאין לי כסף, שילמתי כסף שאין לי, לבוא לבקש ממך סליחה. לפני כמה לילות עברנו פה בלילה, בלי לשים לב, לא עשינו את זה בכוונה, דיברנו בקול רם, אני רוצה שתסלחי לי בכל הלב. אמרת לו, פשש, באת מירושלים, במיוחד רק לבקש סליחה. אומר, אני באתי לבקש סליחה, אני מיד חוזר חזרה לירושלים. אומרת לו, ממש מרגש אותי, אני סולחת לך בלב שלם. אומר, אם כבר אני מבקש ממך סליחה, יש לי גם חברים, להם לא היה את הכסף לבוא, לא היה להם את האומץ לבוא. אני תפסתי את היוזמה, תסלחי גם לחברים שלי. אומרת לו, תראה איזה בחור, איזה מידות טובות, אני סולחת. אומרת, למה באתם? אומר, אנחנו בחורים מבוגרים, מחפשים כל אחד להתחתן, ולא מוצאים קלה. אומרת, אני מברכת אותך, אישה חילונית, גמורה, מברכת אותך שתמצא קלה. הוא אומר, עליתי לאוטובוס, אמא שלי מתקשרת לי, קיבלתי עכשיו הצעה. נפגש, תוך שבוע נגמר השידוך, השבוע היה שבע ברכות של אותו חתן, ובשבע ברכות הוא סיפר את הסיפור. כולם עשו פגיעה, ביקשו סליחה בלילה והלכו. אחד, בשביל לבקש סליחה, היה מוכן לנסוע לצפת, לבקש סליחה ולחזור. הוא התאמץ יותר מכולם, קיבל ישועה יותר מהר מכולם. כשאדם רוצה את הישועה, איך מתחיל להוריד את המלאק? איך מפילים? באו חז"ל ותקנו לנו מצוות משלוח מנות ומתנות לאביונים. להרבות אהבה ואחווה, להרבות ברכה בעם ישראל. זה המפתח. אחד סיפר לי השבוע שהיה גוי מובטל, אני, שזכה בארצות הברית עכשיו במיליארד ומשהו דולר, בלוטו. ומה היה איתו, איך הוא זכה מיליארד ומשהו דולר? הוא סיפר לי שהוא עמד בתור ללוטומט, והוא בא להוציא את המספר, מישהו קפץ, הוריד לפניו. הוא רצה לצועק עליו, מה, אני עומד פה בתור, מה אתה חוטף? אבל אמר, אני לא צועק. הוא קיבל את המספר שבא אחר כך. המספר שבא אחר כך זכה במיליארד וחצי דולר. מה למדנו מפה? שוויתור של גוי, לא יהודי, שווה מיליארד וחצי דולר. גוי שוויתר, מיליארד וחצי דולר. כמה אדם יכול לזכות בוויתור? מה שווה ויתור? כמה שווה? זה ההצעה הראשונה. תקנו לנו משלוח מנות מתנות לאביונים. אומר, כשמן אדם, איך יגיע באמת? אבל עשה לי עוול. אומר, אם הבן אדם לא מבין. אומר, ארור המן, ברוך מרדכי, ברוך המן, פס, לא יודע. אומר, תדון את השני לקו זכות. תדון שהוא לא יודע. הוא אומר, כשאתה תדון את השני שהוא לא יודע, אז הוא לא יתכוון להזיק לך. מילא יהיה קל לאדם לסלוח, יהיה לו קל לוותר לו. זה התירוץ הראשון המפורסם. אבל יש תירוץ שני של הגאון מווילנה, ואחר כך אני רוצה לכם תירוץ שלישי של האלשיך הקדוש. הגאון מווילנה הביא תירוץ מדהים. אומר, היה גזרה להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים מנער וזקן מטוב אחד, ושללם לבוז. ארבע גזרות היו על כלל ישראל. אומר, גזרה ראשונה הייתה להשמיד. להשמיד זה דור של שמד. מה זה שמד? להעביר אותם על דת. כותב רש"י במסכת מגילה דף ט"ז, אסרו עליהם לעשות ברית מילה, אסרו עליהם ללמוד תורה. ממש היה גזרות לא לקיים מצוות. הגזרה השנייה הייתה להרוג. לתפוס את בני אדם, להרוג אותם, לא להשאיר. הגזרה השלישית, כמו הנאצים, לאבד את הגופות, שלא יהיה קבר שיוכלו לכבד אותו. אין קבר ישראל. לשרוף אותם, לאבד. הגזרה הרביעית הייתה, אתם רואים את הנאצים, ממש הבנים של זה, אומר הגאון מווילנה, מה הייתה הגזרה הרביעית? הוא שללם לבוז. כל הכסף של היהודים, כמו הגרמנים, מי רוצה לקחת אותו? ביזה, כל אחד ייקח את כל הכסף, קח את הבית, את הכסף, את הכל. הוא אומר, השם הציל אותם מארבע גזרות אלו.
כנגד כל גזירה שהשם מציל אותם, תקנו לנו מצווה. נגד השמד, נגד הלהשמיד, תקנו לנו מגילה, תורה. הם לא רצו שנלמד תורה. יש לנו שתי מצוות לקרוא את המגילה בלילה וביום. דברי קבלה ביום, מדרבנן בלילה. כנגד מה שהם רצו להרוג, זה את הגוף, אז תקנו לנו ליהנות בגוף, סעודת פורים. כנגד מה שהם לקחו לקחת את הממון, רצו לקחת לנו את הממון, תקנו לנו מתנות לאביונים, קיבלת את הכסף, אתה יודע את המבנים. כנגד הלאבד, לשרוף את הגופות, למה הם רצו לשרוף את הגופות? לא צריך לכבד, לא צריך שישאר כאן כלום. אנחנו הולכים לקבר כדי לכבד. משלוח מנות יש לרעהו, לך תכבד אותו, לך תעשה לו משהו. אז הארבע מצוות, הם היו כנגד הישועה מארבע גזרות. זה היה ארבע מצוות של פורים. ובגלל זה אנחנו עושים משלוח מנות ומתנות לאביונים. זה הכוח של המלאק. איך אמר, כותב בספר, ימלא פי תהילתך. הוא אומר, המלאק עושה חושך בעולם. חושך. מחשיך עיניהם של ישראל. הוא אומר, חושך, אי אפשר לגרש אותו, לא עם מקלות ולא עם מכות. רק עם דבר אחד, עם אור. מה אור? אור תורה. אור מצוות. תאיר פניך אחד לשני. אתה רוצה לנצח את הכוח של המלאק, שיהיה כל אחד עם מאור פנים. אני רוצה לספר לכם, מה זה מאור פנים? גם חתונה, חתונה שהייתה שבוע שעבר מאלעד. אני יודע את השמות, רק הוא ביקש שאני לא אגיד את השמות, כי זה אנשים שמוכרים מאוד. לא הייתה בחורה בת 26, לא מצא שידוך, גרה באלעד. יש לה אח צעיר בן 24. אחי התארס לפניה. היא ראתה שההורים שלה דחוקים בכסף, את כל הכסף שהיא עבדה, מגיל 20 עד גיל 26, והיא חסכה לעצמה, לחיים שלה, לחתונה, הלכה נתנה להורים שלה שיעזרו לאח שלה. אמרו לה כולם, ההורים שלה, זה כסף בשבילך, את גם צריכה להתחתן. זה כסף שעבדת עליו. היא אומרת, אני סומכת על הקדוש ברוך הוא שהוא ידאג לי להתחתן. אני לא עושה את החשבון שלי. תראו מה זה להאיר פנים למישהו אחר. נתנה את כל הכסף הזה לאח שלה. היא התארסה שבוע שעבר עם אדם שהוא עשיר גדול, הוא אחד מנהל אחד הארגונים הגדולים בארץ. יש לו כסף, וכשהוא שמע את הסיפור הוא שילם אפילו את האירוסין. האירוסין תמיד משלם את הקלה, גם את האירוסין הוא שילם. הוא אמר לה, אל תביא כלום, אני משלם מכף רגל עד ראש. היא אומרת, שילמתי כמה אלפים שהיה לה, כמה היא חסכה. לא יודע, אין לי מושג. והיא קיבלה פי כמה וכמה. את סומכת על השם, מאירה פנים לאח שלך, רואה את ההורים שלך במצב קשה, ייתן לך הקדוש ברוך הוא פי כמה וכמה. זה התירוץ השני. יש תירוץ שלישי של להלשיך הקדוש. תירוץ מרתק, יפהפה. כתוב בתהילים פרק כף בית, כי לא בזה ולא שיקץ עינות אני, לא הסתיר פניו ממנו ובשבועו אליו שמע. אומר, מה זה לא בזה ולא שיקץ? אומר הלשיך הקדוש, אחשוורוש היה שתי חטאים, אומרת הגמרא במגילה, שגרמו לישראל את הגזרה הנוראה להשמיד, להרוג ולאבד. או שנהנו מסעודתו של אותו רשע, או כי השתחוו לצלם של נבוכדנצר. אומר, בסעודה של אחשוורוש, הוא לא הזמין את העניים. למה הוא לא הזמין את העניים? אומר, עניים לא מנומסים, לא לבושים יפה, לא רחוצים, בגדים מלוכלכים ייכנסו לארמון שלי, ילכלכו לי, לא הזמין אותם. העניים אומרים, העשירים, לא חסר להם אוכל בבית, הזמינו אותם, נותנים להם סעודה, כרצון איש ואיש, לנו אין מה לאכול, לא מזמינים אותנו. הרגישו, מבזים אותם, אבל לא הזמין אותם. לא הביא את העניים. אז יוצא שבחץ של, בחץ של נהנו מסעודתו של אותו רשע, העניים לא חטאו. גם בחץ של הצלם, כתוב בנביא דניאל, שלא היה מקום בבקעת דורה להביא את כולם. הביאו רק את החשובים והשרים שבכל אומה ואומה. אז לא הביאו את כולם. יוצא שכל העניים לא חטאו. זאת אומרת, זה מה שכתוב. כי לא בזה. דהיינו, הם לא התבזו ואכלו בסעודתו של אותו רשע. עד רבה, ביזו אותם שלא באו לאכול. ולא שיקץ, שיקץ, שיקוץ, זה עבודה זרה. הם לא השתתפו בשיקוץ. מה קרה? אם המן לא היה כזה שונא גדול, והיה גוזר את הגזרה רק על, על, על השרים וה... חשובים בישראל, הגזרה שלו הייתה מתקיימת. אבל זה שהמן שנא את עם ישראל, והוא גזר להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים,
מנער ועד זקן, טף ונשים ביום אחד. הוא רצה שכולם ימותו. מה זה גרם? שכשהם התפללו, החשובים שהתפללו, השם לא שמע את התפילה שלהם. נהניתם מסעודתו של אותו רשע, עובדי עבודה זרה לא קיבל. אבל העניים שהתפללו, השם קיבל את התפילה. לא הסתיר פניו ממנו, הוא בשבוע אליו שמע. נמצא שאנחנו צריכים להגיד תודה לאמן, שהוא שנא את עם ישראל הרבה. זה ברוך אמן. למה? כי אם הוא לא היה שונא את כל עם ישראל, אז הגזרה שלו הייתה מתקיימת. זה שהייתה לו שנאה כזו גדולה, זה גרם שהתפילה של העניים שלא היו צריכים לקבל את העונש ניצלו. הוא אומר, ומי גרם נמצא את כל ההצלה של עם ישראל? העניים. אז מה אומר הקדוש ברוך הוא? תכירו להם טובה, אומר האלשיך הקדוש. איך תכירו טובה לאותם עניים? תנו להם לשלוח מנות ומתנות לאביונים. זה הכרת הטוב לאותם עניים. לכן הפסוק שלא בזה ולא שקרה צנות עני, הוא כתוב בפרק כ"ב בתהילים, שזה הפרק של נס פורים, של אסתר המלכה. כלי כלי למה עזבתני, זה היה בתקופה הזאת. כמה הכרת הטוב לפי האלשיך הקדוש אנחנו לומדים פה. שאדם צריך לדעת מהו כוח התפילה שלו. לכן גם אומרים כל הפושט יד נותנים לו. כי ביום פורים כל מה שעם ישראל ניצל זה בזכות כל מי שמקבל גזרות, כל מי שמקבל קשיים. והוא מבקש מהקדוש ברוך הוא, אפילו אם הוא רשע. יש לו אבל לב נשבר ונתקה, הוא שבור. הוא מקווה אל השם, הוא לא מתייאש, אומר הקדוש ברוך הוא, אני מיד נותן לך. זה המתנה וכוח התפילה של כל קובעך, לא יבושו ולא יקלמו כל החוסים בך. כמה אדם יכול לדעת שהוא יכול לזכות בגלל הנקודה הזאת? אני רוצה להביא לכם. מי שמתבונן, כתוב במדרש, מה זה לקוות רק להשם? אומר האלשיך הקדוש, הוא אחשוורוש. מה זה הוא אחשוורוש? הוא. הוא אחשוורוש המולך מודו. מה זה ההוא? אומרת הגמרא, בני ישראל ראו, אחשוורוש הזה משוגע. הוא הורג את אשתו ושתי בגלל אוהבו אמן. דיינו, את מי הוא מעדיף? את החברים שלו מאשר את אשתו. אחר כך, עם אסתר הוא עושה הפוך. הוא הורג את אוהבו אמן בגלל אשתו אסתר. הוא כאילו, הוא אחשוורוש. אחשוורוש שואל האלשיך הקדוש, למה הקדוש ברוך הוא עשה כזה דבר? למה? הוא אומר, ידע הקדוש ברוך הוא, תשמעו איזה חידוש של להלשיך, שאם בני ישראל יגידו כולם, מה אנחנו צריכים לדאוג? אסתר, אחות לנו בית המלך, היא נמצאת על האוזן של המלך, היא תדע לדבר איתו, היא תדע לסגור את העניינים, הכל יהיה בסדר. הוא אומר, ואז, במקום לסמוך על הקדוש ברוך הוא, על מי הם היו סומכים? על אסתר. ואם היו סומכים על אסתר, בבן אדם שאין לו תשוע, על... אל תבדחו בבני אדם, שאין להם תשועה, בבני אדם אין לו תשועה. אומר, מה עשה הקדוש ברוך הוא? הראה להם שהוא מעדיף, אחשוורוש, את אוהבו המן, מאשר את אשתו ושתי. אז הם אמרו, אנחנו לא יכולים לסמוך על אסתר, כי כשהיה לו בחירה בין החבר שלו המן לבין ושתי, הוא העדיף את המן מבשתי. אז גם פה הוא יעדיף את המן מאסתר. מה עשו בני ישראל? התפללו רק להקדוש ברוך הוא. על זה שהיה הוא אחשוורוש, זה גרם שהתפללו להקדוש ברוך הוא. כשהם התפללו להקדוש ברוך הוא, מיד נתן להם את הישועה. נמצא שכל הישועה נגרמה בגלל הדבר הזה. יהודי צריך לדעת, אני בוטח רק בהשם. קראתי, היה יהודי מבוגר, שהגיע לאיזה בית כנסת. בית כנסת. וישב שם, ובסוף, פתאום הגבאי קורא לו, תעלה מפתיר. אף פעם הוא לא קרא לו לתת מפתיר. הוא היה... דייה, תושב חדש בשכונה, אמר לו, תעלה למפתיר. ואז הוא יורד ממפתיר, והוא אומר, אומר לו, זה שישב לידו, חסד השם. היום, בדיוק השבוע, יש לי אזכרה של אבא שלי, ומי שיש אזכרה, צריך לעלות להפטרה. אומר הבית יוסף בשם המדרש, מציל את אביו מדינה שגינם. אז אומר לו, למה לא ביקשת מהגבאי, שייתן לך עלייה? אומר, אני לא מבקש מהגבאי, אני מבקש מהקדוש ברוך הוא. ותראה, שהקדוש ברוך הוא סידר לי. הוא לא מבקש מהגבאי לחיות, לא עם הגבאי, לא עם כלום. אדם שחי עם הקדוש ברוך הוא. להודיע. מה צריך להודיע? שכל קובעך לא יבושו. כל מי שמסתכל במגילה, כותב רב צדוק הכהן מביא את המדרש, מי שמתבונן במגילה, הוא רואה דבר מדהים. אחשוורוש, נתחיל בבשתי. בשתי מתעללת בבנות ישראל, רוצה שיעבדו לפניה כשהם בחוסר צניות, אומר הקדוש ברוך הוא, תבואי את בחוסר צניות, היא לא רצתה, הרגו אותה. ושתי שמחה שהיא הייתה אחת מהשבע נשים הכי יפות בעולם, השם הוציא לזנב, את מתגאה ביופייך, את תיראי בחוי ארץ, מתה.
אחשוורוש עושה סעודה בכלי המקדש, בכלים לא שלו, לוקחים את אשתו שלו, הורגים אותה. אין לו את אשתו שלו. אמן תופס את, אמן תופס את מרדכי, רוצה להרוג אותו, אומר ואיבס בעיניו, הורגים את אמן ואת כל בניו תולים על העץ. מרדכי קורע את בגדיו וזועק זעקה גדולה ומרה, מלבישים אותו בבגדים יפים. אתה קראת את הבגדים? אתה ישבת והיית מוכן לצום ולא לאכול? נותנים לו את בית אמן. אסתר, את היית מוכנה להגיד כאשר עבדתי, עבדתי? הנחה למדינות עשה, נותנים ברכה לכל היהודים. נותנים את כל ההצלחה לכולם. במקום עבדתי, את תקבלי את כל הישועה. אומר, כל מי שיסתכל במגילה, הוא לומד איך הכל סיבה הוא מסובב. כל אחד שעשה משהו, קיבל בדיוק את מה שהוא צריך לקבל. ומה החסד הגדול ביותר? שבזמן שהם נהנו מסעודתו של אותו רשע, בשעה שהם חוטאים, מה עושה הקדוש ברוך הוא? אז הוא הורג את ושתי ונותן להם את ההצלה. זה הזמן שכביכול של הכעס, זה הזמן של חרון אף, כעת אתם חוטאים. בזמן של החטא, הקדוש ברוך הוא הביא להם את הישועה שהרג את ושתי. אני רוצה לסיים, יש הרבה סיפור, עוד תירוץ, נגיד שתי תירוצים בקצרה. רב מיילך בידרמן הביא שכתוב בספרי החסידות תירוץ נפלא. הוא אומר, למה אסתר לא דיברה עם אחשוורוש, עם אמן ביום הראשון, כי הוא היה שמח. כשהיא ידעה שמישהו שמח, אי אפשר לשלוט עליו. הוא אומר, שנותנים משלוח מנות ומתנות לאביונים, מרבים שמחה. אתה רואה שמחה גדולה. הוא אומר, כשיש שמחה, שום גזרה רעה לא יכולה להתאפס בבן אדם. הוא אומר, באו חזל ותקנו לנו, אתם רוצים להביא ישועה? איך תביאו ישועה? תעשו משלוח מנות ומתנות לאביונים, תביאו שמחה. מתי אסתר תפסה את אמן? כשהוא יצא, בא לבית, אבל וחפוי ראש. אתה מגיע אבל? עכשיו אני יכול לתת לך את המכה. אבל כשבן אדם נמצא במצב של שמחה, אי אפשר לגעת בו. לכן תקנו לנו משלוח מנות ומתנות לאביונים, בשביל שיהיה לנו שמחה. תירוץ אחרון, ראיתי בשם הגאון רב שמואל יעקב בורנשטיין, ראש ישיבת קריית מלך, זכר צדיק לברכה. הוא אמר תירוץ נפלא. מאיפה יצא אמן? כי שאול ריחם על הגג בלי שהיה מגיע לרחם עליו. שאול ריחם על הגג בלי שהיה מגיע להגג. השאיר אותו לילה, באותו לילה נולדה אבא, האמא של אמן. מפה התגלגל אמן. אומר, כשמרחמים שלא כדין, מרחמים על אכזרים, גורמים לאמן. אתה יודע איפה תשתמש במידת הרחמים? למתנות, לאביונים, למשלוח מנות. רצו ללמד אותנו שניקח את מידת הרחמים ונדע להשתמש בה. למה נדע להשתמש בה? לדברים הטובים. נדע תמיד לקחת אותה רק לדברים האלה. לא לקחת אותה לשום דבר כזה. אני מסיים לכם בסיפור נפלא. הייתה אישה אחת, סיפר אותו הרב קובלסקי, שהאישה הזאת, היא נותנת תמיד שיעור על כוחם של תפילה. היא נסעה לצפת לדבר על כוחה של תפילה. וכשהיא נסעה לצפת לדבר על כוחה של תפילה, היה שם בנות 5-6, ילדות קטנות. והיא נוסעה להם מצגת, מה זה תפילה? היא רואה את אחת המורות עומדת בצד ובוכה. שואת המורה, למה את בוכה? אומרת, אל תשאלי, יש לי אחות שהיא נשואה הרבה שנים בלי ילדים, אבל לא די בצרה הזאת, היא חלתה, והיא נמצאת ממש עכשיו בבית חולים, והרופאים לא רואים תקווה לחיים שלה. אז היא אומרת, אז בוא ננצל עכשיו את התפילה של הבנות, נכנס את כל הבנות, נדבר אותם שיתפללו כולם כמה פרקי תהילים על האחות של המורה. אומרת, תתפללי לפחות שהיא תחיה. אומרת, לא, אם כבר מתפללים, מהקדוש ברוך הוא לא צריך לבקש חצאי בקשות. אפשר לבקש בקשות שלמות, לבקש גם על בריאות וגם על ילדים. תפסה את כל הבנות ועשו כמה פרקי תהילים, גם על בריאות וגם על ילדים. הוא אומר, שנה אחר כך היא מקבלת טלפון. אומרת, פה מדברת המורה, את יודעת איפה אני עומדת? תשמעי, אני עומדת בבית חולים תל השומר, שיבה. איפה את עומדת? עם אחותי, נו מה קורה איתה? היא הבריאה. אז תודה רבה, נו השנה, אבל היא הייתה בבית חולים מאז? אומרת לו, לא, את לא מבינה. אני עומדת עם תינוק אחד ביד שלי, ואימא שלי לידי עם תינוק שני, וחמותה של אחותי עם תינוק שלישי, ובעלה עם תינוק רביעי. לא נולד לה תינוק אחד, נולדה לה רביעייה. לאחת שאפילו להתפלל על הילדים הם חשבו שכבר זה אין מה לעשות. ומי יתפלל? כמה ילדות קטנות. להודיע שכל קובעך, לא משנה מי מקווה ומתפלל להשם, ילדות קטנות, אדם ישן, אדם חצי שטוי, חצי שיקור,
כל קובעך, אתה מתפלל ומקווה להשם, לא יבושו ולא יקלמו לנצח כל החוסים בך. נדע את כוח התפילה שלנו, ונזכה כולנו שהקדוש ברוך הוא ייתן לנו את שפע אור הפורים, וייתן לנו שפע ברכה והצלחה, אמן ואמן.